שלום חברים, צביקה כאן, והיום אנחנו עם אנבוקסינג גדול נוסף. עכשיו אני יודע מה אתם חושבים לעצמכם, צביקה, מה לכל ה... לא לפני יומיים עשית אנבוקסינג גדול, אני יודע חברים, אני כמו שאמרתי, חזרתי מחול, אני עדיין מנסה רגע להבין איך אני אראה לכם את חלק מהדברים שעברתי בכנס גיימינג המטורף הזה שהייתי בו שנקרא גיימסקום, ואז אני מבין שמצטברות לי פה חבילות בקטע מטורף. אני לא יודע איך אני אוכל את זה, אבל אני כבר יכול להגיד לכם, אני לא רוצה לחסוך מכם שום דבר. אז אני ממשיך לעשות סרטוני אנבוקסינג לכל החבילות שיגיעו. יש לי עוד חבילות שלא נמצאות בסרטון הזה, שכנראה אני אצטרך לאסוף מחר. אבל, שכחו מזה, יש לנו פה טונות של דברים שהגיעו אלינו. 1, 2, 3, 4, 5 חבילות שונות. והרבה הרבה רחפנים, זה הולך להיות מעניין. אבל אם אתם פעם ראשונה רגע בערוץ, ובכלל בסרטון הזה אתם רוצים להירשם אלינו, זה הכפתור האדום פה למטה, כדי להצטרף לערוץ טכנולוגיה וגאדג'טים, שמדבר נטו על דברים חדשים ומגניבים מעולם האלקטרוניקה והטכנולוגיה שאפשר לקנות. אז בואו נתחיל, עכשיו שהצטרפתם אלינו לערוץ, אני מתחיל במוצר אחד שהוא לא רחפן, אני כבר ככה מגלה לכם סוד. המוצר הזה הוא מתחרה במוצר אחר שעוד לא סיכרנו, ומה שאתם רואים פה זה למעשה המברג שיומי החדש, והוא למעשה נקרא ה-One Piece Screwdriver. אני שם לכם כמו תמיד בתיאור של הסרטון למטה פרטים על המוצרים שאני מראה, ואתם יודעים מה? במוצר הזה ספציפית אני גם סיכרתי אותו בעבר בגרסה ישנה שלו. סתכלו רגע בכפתור ה-I פה למעלה בשביל לראות הסקירה הקודמת, אנחנו נראה בדיוק איך זה משתווה למברג החכם, המהיר, האלקטרוני שכבר סיכרנו. ואנחנו ממשיכים הלאה בקצב של טיל למוצר הזה. בואו נראה מה יש לנו פה. זו החבילה הכי קטנה מבין החבילות שראיתם פה. ושימו לב חברים, זה בהחלט הולך להיות מעניין. כן. טוב, זה לא מאביק אר, זה מאוד דומה לזה. זה ה-JD20S, שיש לו איזה 700 מיליון פונקציות. אנחנו גם נעשה לזה סקירה כמו שצריך. Wi-Fi Real Time Transmission, HD קאמרה מובנית, זה כבר מעניין, זה אומר שיש לנו לפחות 720 פה. בואו נראה, 360 פליפים, זה משהו שהוא חשוב, וגם Track Navigation עם אפליקציה, לא יודע תכלס מה שזה, בפועל איך זה עובד, אם זה Track Navigation כמו, כמו שראינו ברחפנים אחרים שנעלמו לי ואפו לי לקיבינימט, אבל אתם כבר רואים פה שקיבלתי את הגרסה למעשה שהוזמנה ב-2 מגה פיקסל, שזה יאפשר לנו 720p או אפילו Full HD, אנחנו נבדוק את זה. וזהו, הגרסה השחורה. אז סקירה אחת, אתם מוזמנים כבר בתגובות לכתוב לי, צביקה, ה-JD20S, זה מה שאתה צריך לסקר קודם. בואו נמשיך הלאה, יש לנו פה קופסה, קופסאית. בואו נראה מה יש לנו בקופסה הזאת. אוקיי, זה לא רחפן, וזה מפתיע. חשבתי שזה יהיה רחפן, אבל זה לא. תכף נגלה בדיוק מה זה. אני נלחם פה בקופסה הזאת. אוקיי. הייתי יכול לרדת להביא סכין עכשיו, אבל חסכתי את זה מכם. אז נראה לי מגיע לי לייק. אתם יודעים מה? אנחנו נחזור לזה, בגלל שזה לוקח כל כך הרבה זמן. הלאה. רחפן, חברים, ממשיכים הלאה בקופסאות. בואו נראה מה זה הרחפן הזה. עכשיו, אני הזמנתי את הרחפנים האלו, כמו שאתם יודעים, לפני די הרבה זמן, ולוקח לדברים להגיע. בדרך כלל אתם שואלים אותי תוך כמה זמן חבילות מגיעות, אז באמת לוקח שבועיים לפעמים, לפעמים זה שלושה שבועות. יש מוצרים שמגיעים לי אפילו לפעמים אחרי חודש. ופה יש לנו מוצר של JGRC, עוד רחפן, זה למעשה המוצר השלישי שיהיה לכם פה למטה בתיאור של הסרטון, אבל הרחפן הזה מאוד מיוחד, שימו לב, דומה מאוד ל... אתם יודעים למי? עם מצלמה שיודע לטוס כבר 20 דקות, אז אנחנו מתחילים לראות צעצועים עם סוללות מפלצתיות, כמו הצעצוע הזה, יש לנו מצלמה 720p, שמירת גובה ברחפן הזה, 20 דקות טיסה, הוא עושה את זה בזכות זה שיש לו 1800 מיליאמפר אגב, והוא נראה ממש ממש חמוד, אני ראיתי עליו באינטרנט סיכורים, ממש התלהבתי, JGRC הפציצו פה עם איזשהו צעצוע ממש נחמד, מחיר מעולה, הסתכלו למטה בתיאור של הסרטון בשביל עוד פרטים עליו, למי שרוצה לראות זה בסקירה הבאה, אתם צריכים להגיד לי, צביקה, תסקר את ה-Bellwether, פעמון מזג אוויר. מוצר אחרון והוא כבר פתוח, כי אני אגלה לכם ספוילר חברים, הרחפן הזה הכי עניין אותי, אז התחלתי כבר לסקר אותו, יש את הסקירה הידועה שאתם מכירים עם רקע אפור במשרד, זה כבר עבר את זה, ולמעשה אנחנו מסתכלים על ה-SHRC,
שהוא רחפן, אני חושב, מאוד מאוד מעניין. אני אפילו כבר לא זוכר למה, אבל הוא עניין אותו כי הוא נראה ככה. אני אראה לכם את הרחפן אפילו. וזה הדבר הבא שכנראה אני אטוס איתו. כן, חברים? שימו לב. הבסון מוכר למישהו? אז חברה אחרת, רחפן אחר, כמו שאתם רואים, אבל עם מנגנון שמירת מיקום. וכמו שאתם יודעים, אני נותן עדיפות לרחפנים שומרי מיקום. והרחפן הזה כרגע מבחינתי נמצא ביניהם. אז רציתי לראות אם הוא באמת משתווה לאפסון, כי הוא כל כך זול שזה יהיה מטומטם, סליחה על הביטוי. תסתכלו רגע בתיאור של הסרטון בשביל עוד פרטים עליו. בואו נמשיך לקופסה האחרונה, ואני כבר אומר לכם, הקופסה הזאת דרשה ממני סכין. אז אני מקווה שזה יהיה שווה את זה. אני כבר אומר לכם, זה לא מוצר שהיה אי פעם בערוץ. די הרסתי את הקופסה גם, בשביל הצחוקים, אם כבר אנחנו מדברים על קופסאות פה. אוקיי, אז שימו לב, יש לנו פה מעברר מזגן נייד. מה שאתם רואים פה זה הארקטיק אר, שיש עליו כל כך הרבה דיבור ברשת, שהייתי חייב להסתכל עליו ולסקר ולבדוק מה זה. זה מתחבר ב-USB, עוד לא כמובן אני עושה את הסקירה, אז אני רק מקריא לכם למעשה את מה שיש בקופסה, ואת מה שכתוב על הקופסה, ולמעשה רשום פה שזה מוציא אוויר קר, אז אנחנו נראה בדיוק כמה זה עובד, ואם זה עובד זה מעולה, כי אני צריך אחד כזה בדיוק פה על השולחן. זה מתחבר ל-USB פורט, מגניב. כמו שראיתם, הרבה מאוד מוצרים הולכים להיות בקופטר דיל, זה הזמן שכם לכתוב לי פה למטה בתגובות, מה אתם רוצים לראות קודם, ואני גם רוצה להודות לכם על זה שאתם חלק מהערוץ הזה, אחרי כל כך הרבה זמן, ערוץ קופטר דיל כבר קיים 3 שנים, יש כמה דברים שאני מתכנן לערוץ הזה בקרוב, שיהיו מאוד מאוד משמעותיים וכמה שינויים מאוד מאוד מעניינים, ויש לי הרבה דברים קורים בעולם הזה של הטכנולוגיה שאני עכשיו מסתכל עליו, כמו שאתם כבר יודעים. עדיין יש רחפנים, ואני יודע שהרבה מכם התחילו מהערוץ הזה, וגם אני התחלתי עם רחפנים, אבל שימו לב, אנחנו לא יכולים לעלות סרטון כל יום עם רחפן, כי אין מספיק רחפנים לצערי, ואם זה לא מספיק, אז גם חם מדי בשביל שאני אצא לסקר רחפנים לצערי בהוד השרון בהרבה מהימים האלו, אז אני בוחר לסקר מזגן היד. זהו חברים, אני שם לכם 2 סרטונים ממש פה למטה, מתחת לסנטר שלי, פה, כדי שאתם תיכנסו אליהם ורגע תלמדו עוד קצת על עולם הגאדג'טים סתם. יש שם גאדג'טים מגניבים שאני בטוח שאתם תאהבו. כפתור להירשם לערוץ פה בצד למעלה, אז תלחצו עליו אם עוד לא נרשמתם, ואני הייתי צביקה, אנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. יאללה ביי!